Nachdenkseiten. פוטין נותן שני ויתורים גדולים מאוד ביחס לדרישות המקוריות, הוא יורד מדיסארמנט, מפירוז, והוא יורד מדנאציפיקציה, קרי שאלה, ואני אומר לעצמי, אוקיי, וואו, יש פה תזוזה אדירה, מאוד אופטימי, כי הוא מוותר על ההצטרפות לנאטו, כן. שזאת סיבת הפלישה. פוטין אמר, רק תגידו שאתם לא מצטרפים לנאטו, ואני לא אפלוש. גם עם ארצות הברית, גם עם גרמניה, גם עם צרפת. אז הם בעצם חדלו את זה? בגדול, כן. בגדול הם חדלו את זה, ובאותו זמן חשבתי שהם שוגים. בדיעבד, מוקדם לדעת. היתרונות והחסרונות. החיסרון של התמשכות המלחמה, זה הפגיעה הקשה בחיי אדם, באוקראינה וברוסיה. זה פגיעה מאוד קשה באוקראינה עצמה, במדינה, התשתיות שם צריך יהיה לעשות תוכנית שיקום מאוד גדולה.